גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז אני כרגע נמצאת עדיין בחודש ללא איפור, וזה אומר שאני לא יכולה עדיין לצלם סרטוני איפור, למרות שכולם רוצים וזה ממש מבאס, אבל לא נורא, אני הולכת לנצל את החודש הזה כדי לעשות הרבה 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 סרטונים מסוגים אחרים שלא הצלחתי לעשות כבר הרבה זמן, כמו שראיתם, סרטוני ארגון, סרטוני בישול, טיפוח, דברים כאלה. אז היום אני מצלמת את החדר כביסה. כמו שבטח הרבה מכם ראיתם בבלוגים שלי, כי אני עושה בערוץ Behind the Backsheets, Backsheets Summer, שזה אומר ולוג כל יום במהלך הקיץ. יכול להיות שראיתם שהייתי לא מזמן באיקאה, זה היה בתקופה של האיקאה סייל, והלכתי לשם כדי לקנות כל מיני פתרונות של ארגון ואחסון, והיום אנחנו הולכים לעשות את חדר הכביסה שלי, שזה החדר שנהיה המחסן והבלגן של הבית, והכל פשוט שם, זה זוועה, זה באמת זוועה, וזהו, אני כבר לא יכולה יותר, חייבת להתלבש על המקום הזה היום. רגע לפני שניכנס לסרטון, אני רק רוצה להזכיר לכולם, למי שאולי לא שמע, או מי שאולי שכח, כמו בכל שנה, אני עושה קורס לנערות במהלך הקיץ. הקורס מיועד לבנות סביב הגילי 11 עד 16, הייתי אומרת. זה קורס של 5 ימים, בשבוע הראשון של אוגוסט, 4 עד 8 באוגוסט. כל היום הקורס בעצם מתמקד בהרבה הרבה דברים, שזה איפור וטיפוח וסדנת סטיילינג חיצונית, והעורכת של גיא פינס תבוא לתת הרצאה, וסגי ברייטנר בא לדבר על דימוי גוף, ואני אדבר איתכם על ביטחון עצמי והצלחה ואיך להצליח ברשת. יהיו מלא מלא רגעים פשוט של כיף גם. תוכלו לשאול אותי כמובן כל דבר, אני שבוע שלם יחד איתכם. הקורס עולה 1950 שקלים, וכל מי שנרשמת לקורס תקבל ערכת מתנה ממש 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 משתלמת. תאמינו לי, מלא מוצרים של איפור ומלא מוצרים של AWB מייקאפ. אם זה משהו שמעניין אתכם, הקורס מתקיים ממש אוטוטו, הוא ממש ממש מתמלא ולא נשארו הרבה מקומות. תכנסו לאתר שלי, אני אשאיר למטה קישור, תוכלו להירשם שם. יאללה, let's move to the laundry room. אז אני נמצאת עכשיו בתוך החדר כביסה, כמו שאתם יכולים לראות, בלגן טוטלי. יש לנו כאן את המכונות של הכביסה שלי, שאני מאוד אוהבת וממליצה עליהן, הם של בוש, קוראים להם איידוס. יש לי כאן את האזור אחסון, שבעצם שם אני ממש צריכה לעשות סדר, אבל שם זה בעצם כל החומרים שאני צריכה לכביסה. יש לי מתקן לתלייה, כי יש בגדים שהם קצת יותר עדינים, אז אני תולה אותם. ויש לי מלא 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 נעליים, מעילים, ספר, הקרש גיוץ, הכל פשוט כאן בבלגן, חייבים לסדר את זה דחוף. זוכרים שגם לפני איזה חודש היינו בכתר? אחד הדברים שמצאנו בכתר זה המתקן הזה שהוא מעולה, שבעיקרון קניתי אותם בשביל המדפים שלי במחסן ובמשרד שלי, בשביל המותג, אבל אני כל כך אהבתי אותם שהחלטתי שאחד מהם אני הולכת לשים גם פה, כדי לסדר יותר טוב באמת את הנעליים שלי. יש לנו בעיה בחדר הזה שהקיר לא כל כך קשה, לא, חזק, זה המילה, הקיר לא כל כך חזק, ועידן אמר לי שעדיף שלא נקדח על הקיר ולא נשים מדפים עם הרבה משקל וכאלה, ולי יש נטייה להעמיס המון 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 משקל על מדפים, אז במקום לעשות את זה על הקיר, אנחנו נשתמש במתקן הזה של כתר, ואפשר להעמיס עליו מאות קילוגרמים ולא יקרה לזה כלום, אז זה מהמם. אז יאללה, let's start. אחד הדברים שאני הכי מפחדת מהם זה שאני הולכת להתחיל להרים ולהזיז את הכל ולהוציא בעצם את הכל לתוך החדר השני כדי לנקות גם את הרצפה כמו שצריך ולהתחיל מאפס, והפחד הכי גדול זה שאני הולכת לגלות כל מיני ג'וקים פה. זה ברור שזה יקרה ואני מתה מפחד. אומייגאד, בבקשה שזה לא יקרה. ברור לכם שאני עושה את זה ככה, ואני מזיזה ככה את הנעליים כדי שאני לא אגלה פה איזה ג'וק, כן? עם הידיים, זה הסיבה. המתקן הזה, כבר כל כך הרבה פעמים המסתי עליו יותר מדי דברים, והוא פשוט קורס. אז עידן שם פה את הזיכון הזה כדי להחזיק אותו. יש לי בעיה, אין לי איפה לשים את כל המעילים שלי. יש לי הרבה מעילים, הם כבדים, והם לוקחים מלא מלא נפח בארון. צריך למצוא לזה פתרון בהזדמנות. זה נגיד קשור למין אוניברסיטה כזו שקנינו לעמנואל, צעצוע רנדומלי של הילדים, איך זה הגיע לכאן? Nobody will ever know. התיק גב החדש של אריה לכבוד השנה החדשה והגן החדש שלה, נכון? את כל הנעליים אני הולכת להעביר לכאן, למרכז החדר.
אני רוצה גם טיפה למיין את הנעליים, כי זה שהנעליים שלי נמצאים כאן, זה אומר שאני לא כל כך מגיעה עליהם. אז נגיד מגפיים וכל מה שלחורף, אז זה מתאים. וכל מה שזה כאילו קיץ, אני הולכת להעביר עכשיו לחדר שלי, לארון שלי, ואם אני לא אלבש אותם בקיץ הזה, אז בסוף הקיץ אני הולכת לדרום אותם. כי זה ככה, לא צריך כל כך הרבה נעליים, אם לא באמת לובשים אותם. את הקופסאות נעליים האלו מאיקאה הם ממש אחלה ואני חושבת שאני אשאיר אותם כי זה פתרון טוב לנעליים פשוט במקום לתפוס כל כך הרבה מקום נראה לי אני אשים אותם באמת על המתקן הזה תכף נוציא את הכל ונחליט בסוף נגיד תראו איזה אורס, קניתי אותם בניו יורק עוד לא הספקתי לבוש אותם אבל זה לחורף זה שאני מוציאה אותם דרך ממש טובה לוודא שאין פה ג'וק אני כנראה בחיים לא אלבש את הנעל אבל אלה נעליים שלי מהחתונה, אני התחתנתי עם הנעליים האלו אז אני בחיים לא אוכל לזרוק אותם אז זה נשאר אצלי תמיד יש כאן כבישים כבישים לא מדאיגים אותי כמו ג'וקים אבל זה לא כיף בכל זאת נגיד, תוך כדי שאני עושה את זה אני מגלה מגפיים שאני מאוד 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 אוהבת אבל בוא נגיד את האמת, לא לבשתי אותם כמה שנים טובות אני חושבת שזה אומר שזה צריך ללכת לתרומה מה זה? משהו יצא מהקופסה זה ג'וק? זה לא ג'וק זה עלה עלה זה בסדר היא מלא So I made a mess אז הנה כל הנעליים כל הקופסאות כאילו מלא לכלוכים שפשוט נפלו כזה מהנעליים אני חייבת להגיד שבינתיים מצב הג'וקים משמח אותי זה אומר שאין ג'וקים כרגע יש לנו אבל בעיה קטנה איך אני יוצאת מהחדר? ומביאה את המתקן של קטר לתוך פה איך אני עושה את זה? אני צריכה לחשוב על זה איזה צחיק אז עכשיו שהמתקן במקום אני הולכת לסדר את כל הקופסאות האלה בעצם הארגונים ארגוניות האלה, ואתה צריך לקרוא להם, של איקאה, בפנים כדי לראות איך זה נראה קודם לפני שאני מתחילה למלא, לארגן נתחיל לסדר להבין אם נגיד הכי נכון ככה או הכי נכון ככה, נגיד זה לא נכנס זה ככה אני חושבת ונראה כמה נכנסים פה מה שטוב בקופסאות האלה זה שאפשר לסגור אותם אתם רואים? ויש פה בעצם מין רשת שזה עדיין נושם, אז זה לא יסריח בפנים ועדיין אפשר לראות מה הנעל בפנים אני בינתיים משאירה את הכל פתוח כדי שיהיה לי נוח להכניס אותם ואחר כך נסגור את זה יש לי את המתקן הזה שקניתי כשהייתי באיקאה זה לא היה יקר, אני לא זוכרת כמה אני חושבת אל תפסו אותי במילה ואני חושבת משהו כמו 59 או 69 זה מפלסטיק אז בואו נבנה את זה עכשיו אני חושבת שזה יהיה לי שימושי כאן בחדר הכביסה הנה כתוב על זה 59 כן 59 נהיה לי ממש חם כי אין לי מזגן בחדר כאן, יש לי רק בחדר ליד, אז הדלקתי שם ופתחתי את הדלת ואני מקווה שזה יעבור לכאן, אבל בינתיים חם לי רצח, אני גם כמובן עובדת כדי ואני בהיריון יא, איזה קטע, זה מיוצר באיטליה והייתי בטוחה שכל מה שמאיקאה מיוצר בשוודיה או כאילו בסין זה מגיע עם קרשים כאלה, אני לא חושבת שצריך הוראות שימוש אני חושבת שזה די פשוט, מכניסים אותם ככה, עד, נכון, עד שזה נתפס, בוא נראה ואז לוקחים עוד שכבה ופשוט מכניסים פנימה יופ סימפל למה אחד לא נתפס לי? אוקיי, רגע העיקר אמרתי שזה פשוט אבל בכל זאת לא הצלחתי סתם הצלחתי, אבל אני מרגישה שאני עושה משהו לא נכון טוב, אולי זה לא פשוט כמו שחשבתי? יש פה הוראות? יש הוראות זה קטע זה כזה פשוט ויש כל כך הרבה הוראות אחד, אוקיי, כאילו יש סדר מסוים נראה לי צריך להתחיל מחצנים קליק כנראה שהם לא כולם אותו דבר מה אני עושה לא נכון? אני מרגישה עכשיו מטפשת יואו, נו, הבנתי. צריך להכניס אותם ולמשוך החוצה עד שיש קליק.
אז אנחנו עכשיו כבר באחרון, בעליון, תראו איזה גדול זה, ממש גדול, גבוה, אפשר להכניס פה הרבה דברים. הנה הוא בנוי, תראו איזה יופי. אוקיי, עכשיו הגיע הזמן לסדר את הארון הזה, שהוא בלגן, אבל יש בו הרבה דברים שצריך. קודם כל נתחיל בלהוציא את הכל החוצה. זה ממש טוב, זה אני מבקשת מאמא שלי כל פעם להביא לי מקנדה, דפים כאלה ששמים במייבש, שגם מורידים את החשמל הסטטי, עושים ריח טוב, אבל גם עוזר שלא יהיו, איך אומרים, קמטים בבגדים, כאילו, כן, אני לא יודעת אם זה באמת עובד, אבל הריח שלו מדהים. זה ממש מגעיל, תקשיבו, יש לנו את הבית כאילו שנה וזה כבר נראה ככה, אני חייבת לנגב את זה עכשיו טוב. יאללה, נראה הרבה יותר טוב. אני רוצה להכיר לכם את החבר החדש שלי. פעם האחרונה שהייתי באיקאה ראיתי את זה במרתף של המטבח, של כל מיני כזה אביזרים למטבח. זה כאילו מה ששמים באמצע שולחן עגול בשביל להעביר דברים וכאלה. אני ראיתי את זה וקיבלתי רעיון ממש ממש מגניב. אמרתי למקומות כאלה שנגיד צריך דברים, אבל זה נראה פשוט בלגנים, פשוט שמים את הכל ואז כאילו זה לא נוח להגיע לדברים מאחורה. אמרתי, אני יכולה נגיד להניח דברים על זה, ולשים את זה בפנים, ואז כאילו לסובב כשאני צריכה לקחת משהו רלוונטי, you know? אני חושבת שזה רעיון מגניב, זה גם עלה משהו כמו 59 שקלים, לא דבר יקר, בואו נסדר. תמיד יש לי ספרים, כי אני לא אוהבת, כאילו מה זה אני לא אוהבת? לא יכול להיות שאין לי חומר. אז את הספרים אני פשוט אשים כאן בצורה מסודרת. ודברים שאני באמת משתמשת בהם כל הזמן, זה נגיד זה וזה וזה ספר. אני תמיד משאירה נייר טעם שיהיה פה, זה טוב שיהיה. המכונת כביסה שלי היא מהסוג האלה שבעצם שופכים לתוכו את החומר. המכונה יודעת לבד כמה חומר לקחת, אז פעם ב-20 כביסות בערך אני ממלאה את המתקן. אז אני לא צריכה שהחומר יהיה כל הזמן בחוץ, בגלל זה אני אוהבת שזה גם בפנים בתוך הארון. אבל יש דברים שבאמת כמעט בכל מכונה או כל הזמן אני משתמשת בהם. אז נגיד דברים שאני תמיד משתמשת בהם זה דפים כאלה שתופסים את הצבע. נגיד יש color catcher, זה של woolite. אני קצת מעדיפה את של woolite. אני מרגישה שהם כאילו עבים יותר וזה מרגיש לי שהם תופסים לתוכם יותר צבע. אני משתמשת בזה הרבה. כרגע מה שפתוח אצלי זה הדפים האלו של המייבש. אני חושבת שאלה שאמא שלי מביאה מכאן זה הרבה יותר טובים. אבל זה כבר פתחתי, אז אני אסיים את זה. ואני מאוד מאוד אוהבת את הכדוריות האלה של לנור שעושים ריח טוב לבגדים. עכשיו יש משהו מאוד מכוער בעין כשרואים את כל האריזות האלה ואת כל הצבעוניות הזאת בחוץ. אני חושבת שזה יראה הרבה יותר יפה ואסתטי אם זה יהיה בתוך איזשהו קופסה או משהו כזה. אז חיפשתי פתרון נוח, מצאתי את זה באיקאה, קוראים לזה דרגן, וזה בעצם קופסה כזו מעץ, בואו אני אראה לכם. נראה לי שזה יעשה את העבודה. אלה מסוג הדברים שאני באמת רוצה שיהיו בחוץ ונגישים. אז בעצם יש כאן קופסה אחת גדולה, אפשר כאילו או לשים אחד קטן כזה מעל, אפשר לשים שניים ככה ולסגור אותו לגמרי, אפשר לעשות מין דבר כזה. ופשוט לשחק עם זה. אז מה שאני חשבתי שאני אעשה זה לראות קודם כל את גודל הדף ולראות אם זה נכנס יש, זה נכנס. אני הייתי בטוחה שזה ייכנס ואני שמחה שכן. אז wool light קצת גדול אבל I can make it work. מה שאני חושבת שאני הולכת לעשות זה נגיד את הדפים האלו לשים ככה ואת הדפים האלו, בוא נראה אם כולם ייכנסו כאן. זה לא נראה טוב, אז אני אקח חלק. את השאר אני אחזיר לקופסה, ואת הקופסה אני אשים בארון. עכשיו, את הכדוריות האלה, מה שאני הולכת לעשות, אני גם ככה לוקחת את זה וממלאה ושופכת לתוך מכונה. אז אני פשוט הולכת לשפוך את זה לתוך זה. יש איזה ריח טוב. אז ככה אני יכולה כבר פשוט את כל הספרים שלי לפתוח ולרוקן, זה גם יעקל עליי מבחינת מקום ובלגן. אגב, מניסיון זה הטבע עם הריח הכי טוב, שגם הכי מחזיק מעמד. זה לפי דעתי. אם יש לכם המלצה על משהו שעוד יותר עושה ריח טוב לכביסה, תגידו לי, אבל אני מוצאת שאלה הכי טובים. ועוד אחד. עכשיו שהדבר הזה מלא, אני פשוט לוקחת אחד
ושמה אותו ככה בפנים, והנה יש לי מתקן יפה, ולפי דעתי זה נראה הרבה יותר יפה ואלגנטי מכל האריזות. זה היה ברור שזה יקרה. Good job, Ashley! לפחות יש פה ריח ממש טוב בחדר עכשיו. יופי, מהמם. ועכשיו את כל האריזות האלה אני ישר יכולה להעביר למחזור. איזה כיף. למי יש מלא כאלה, זה נורא נורא מכוער וטבעוני ואורס את הכל. אז גם כאן פשוט מצאתי דבר יפה כזה. האמת שזה של אוקסיטן מאיזה סט שקיבלתי מזמן, זה היה בשירותים שלי למטה. החלטתי שאני רוצה לשים אותו פה, אני הולכת פשוט למלא את זה. אז הם כאן בפנים, בעיניי נראה הרבה יותר יפה. קצת מלא מדי, אז נוציא אחד או שניים. את הספרים למכונת כביסה ומייבש אני בחיים לא זורקת, כי קורה מלא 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 האמת. קודם כל שיש איזשהו סימן ואני לא יודעת מה זה אומר ואז אני מסתכלת כאן, וגם שאני שוכחת מה אחד מההגדרות בעצם עושה. בעיקר במייבש אני שוכחת את זה הרבה. זה, אני שומרת אותם, אז אף פעם אל תזרקו אותם, תשמרו אותם. טוב, אז אחרי שעתיים של עבודה, סוף סוף אני מרגישה שהחדר נראה מסודר וכמו שאני רוצה. עדיין המתקן של הבגדים, הייתי שמחה אם זה לא היה כאן, עם המעילים, אבל אין יותר מדי מה לעשות, כי אין לי מקום לשים את זה. אז כמו שאפשר לראות, באמת העמדה הזו של הכתר שימש אותי נהדר, בשביל לסדר באמת את כל הנעליים שלי, או יותר נכון, הרוב מגפיים, שמה שאני לא משתמשת כרגע בעונה, וגם יש לי כאן עקבים, שהם עקבים מאוד מאוד גבוהים, שזה רק פעם ביוצא לי לשים אותם, ועכשיו שאני בהריון בטוח לא יצא לי לשים אותם עד שלפחות אני ילד. כמובן את הקרש גיוץ שלי, ויש לי את העמדה לבגדים עדינים שאני רוצה לתלות, או אם אני עושה מכונה מאוד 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 קטנה, אז אני תולה את הבגדים ואני לא תמיד משתמשת במייבש. וכאן מאחורי יש הרבה יותר מקום, הרבה יותר פתוח, בעצם סידרתי הרבה יותר יפה לעין ומרגיש הרבה יותר נעים להיכנס לכאן ולעשות כביסה, וזה לא כאילו אני באמצע בלגן. עכשיו נעים לי גם להיות כאן. ובעמדה הזו מהפלסטיק שבניתי מאיקאה, אז בעצם השארתי גם את המדף התחתון ריק, כדי שאני אוכל לשים שם את החזיות שלי. הרבה פעמים נגיד את החזיות שאני רוצה לשטוף אותן, אז אני שם אותן במכונה, לפעמים אני שם אותן בתוך שק רשת כזה, לפעמים פשוט ככה. אם אני עושה רק מכונה מאוד מהירה של רק חזיות לבנות נגיד, אז על עדין אני שמה אותם. וכשאני בעצם שמה את החזייה בכביסה, כשהיא כבר מלוכלכת, אני לא רוצה להרוס את הצורה שלה אם היא בתוך סל עם עוד מלא מלא בגדים, אז שם במדף התחתון אני בעצם אניח את החזיות שלי ואת הדברים העדינים שאני רוצה לכבס בנפרד, שאני רוצה לוודא שזה לא נכנס לתוך הכביסה הרגילה. אז זה יהיה הכל להפעם, מקווה מאוד שנהניתם ואולי קיבלתם רעיונות ממני בסרטון הזה. אל תשכחו על קורס הנערות שלי, אם זה משהו שמעניין אתכם, זה קורה ממש אוטוטו ולא נשארו הרבה מקומות בכלל, אז כנסו למטה בקישור, ואני אוהבת אתכם, ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, ביי!